Is there stuff that you're afraid to ask? We've been told not to pull. I want to pull. I want to, you know, what did you do? I want to interrogate her, debrief her, if you will. But no, you have to just do little tugs on a thread and hopefully she'll, in time, come out with what she wants to come out with. סתם, כאילו בחדר, אז פתאום היא עשה אוסקוט לאנשים כאילו שמעצבנים אותו, ברגע להם רגע שקט, אוסקוט, ביסקרויט. ולא הבנתי מה זה ביסקרויט. חשבת על ביסקוויט, מה הקשר? שאלתי אותה, מה זה אומר? אמרה לי, להיות בשקט, be quiet. כנראה שככה הם אמרו את זה. אוסקוט, be quiet. כן. תמיד שהיא אוכלת, אז היא מציעה לי קודם ולכולם קודם. שזה לא היה ככה לפני? לא. אז היא מציעה קודם, וגם אם אני אומרת לה שאני לא רוצה, אז היא עושה, נו, תאכלי. נו, בשבילי. וזה לא היה ככה. שאלתי אותה אם הם היו מציעים, כאילו, הם היו אוכלים ביחד ומציעים כזה למי שיותר רעב, או מתחשבים בכולם, אז היא עשתה לי כן עם הראש.